מתי כף ח' אחרי השבת, עם הלות השחר של יום ראשון, באו מרים המגדלית ומרים האחרת לראות את הקבר. לפתע הייתה רעידת אדמה חזקה, כי מלאך אדוני ירד מן השמיים, ניגש וגלל את האבן מן הפתח וישב עליה. מראהו היה כברק ולבושו לבן כשלג, ומפחדו נבהלו השומרים והיו כמתים. אמר המלאך אל הנשים, אל תפחדנה אתן, אני יודע כי את ישוע שנצלב אתן מחפשות. הוא איננו כאן, שהרי קם לתחייה כפי שאמר, בונה וראינה את המקום ששכב בו, לכנה מהר והגדנה לתלמידיו. הוא קם מן המתים, והנה הוא הולך לפניכם לגליל, שם תראו אותו, הנה אמרתי לכם. הן עזבו מהר את הקבר ביראה ובשמחה גדולה, ורצו להודיע לתלמידיו. פתאום פגש אותן ישוע ואמר, שלום לכם. הן ניגשו אליו, אחזו ברגליו והשתחוו לו. אמר להן ישוע, אל תפחדנה, לכנה והגדנה לאחי שילכו לגליל ושם יראו לי. בשעה שהלכו, באו העיר הקמה מן השומרים והודיעו לראשי הכהנים את כל אשר קרה. ראשי הכהנים התכנסו עם הזקנים, ולאחר התייעצות נתנו לחיילים סכום כסף ניכר באומרם, הגידו כך, באו תלמידיו בלילה וגנבו אותו כאשר ישננו, ואם זה יוודע לנציב, אנחנו נשכנע אותו ונפתור אתכם מדאגה. הם לקחו את הכסף ועשו כמו שהורו להם. ואומנם, שם הדבר הזה נפוץ בקרב העם עד היום הזה. בינתיים, הלכו 11 התלמידים לגליל אל ההר אשר אמר להם ישוע. כשראו אותו, השתחוו לו. אבל היו כמה שהספק כינן בליבם. ניגש ישוע לדבר איתם ואמר, ניתנה לי כל סמכות בשמיים ובארץ. על כן לכו ועשו את כל הגויים לתלמידים, הטבילו אותם לשם האב והבן ורוח הקודש, ולמדו אותם לשמור את כל מה שציוויתי אתכם. הנה איתכם אני כל הימים עד קץ העולם.